תמיד התרגשות מחדש, חול המועד, להסתובב ברחבי הארץ ולראות עד כמה בתי הכנסיות ובתי המדרשות ברחבי הארץ מלאים בלומדי תורה, עוסקים בתורה, כמו שאומרים חז"ל, לא ניתנו הימים הטובים אלא לעסוק בהם בתורה בסייעתא דשמיא. והייתי רוצה לעמוד על נקודה אחת שקשורה לליל הסדר ולחבר אותה אל ימי הפסח שבהם אנו נמצאים עתה. ליל הסדר נפתח בסדר, הכל מאוד מסודר בליל הסדר. יש לך מתי אוכלים, מה אוכלים, איך אוכלים, מה עושים, כמה זמן עושים, מה הצורה של האכילה, יש פרוטוקול מסודר. קדש, אורחץ, כרפס, יחץ, מגיד, רוחצה, מוציא, מצא, הכל מסודר והכל עם זמנים. אתה צריך לגמור עד זמן מסוים את זמן האכילה, יש זמן לאכילת מצה ויש זמן למרור ויש זמן לשתיית ארבע כוסות ויש צורה כל דבר איך אוכלים ומה, ואם לא אכלת בצורה הזאת, תודה, הכל לפרטי פרטים. אז קדש יש לנו בכל שבת, אין בזה שום חידוש. מקדשים על היין יש לך בכל שבת, אין שום קידוש. החידוש הוא שהפעם זה כוס אחת מתוך ארבע, אבל קדש יש כל שבת. אורחת יש לך גם כן כל שבת. השוני הוא רק לאלה שלא נוהגים לברך על הנטילת ידיים הזו, אבל הרמב״ם אומר לברך, הגאון מווילנה אומר לברך על הנטילה הזו. אז אלה שפוסקים כשיטת הגר"א ואלה שפוסקים כשיטת הרמב״ם מברכים, הם סוברים שהדבר שטיבולו במשקה הם מברכים, אז גם מברכים על נטילת ידיים. איפה מתחיל השוני? השוני מתחיל בכרפס. כרפס זה תחילת השינוי בלילה הזה. לוקחים דבר שברכתו בורא פרי אדמה ומטבילים אותו במי מלח, ומיד הבן שואל שאלה שבכל הלילות אין אנו מטבילים אפילו פעם אחת, הלילה שתי פעמים, אז כבר יש לך שינוי, והשינוי הזה מיד מעורר את התהיות, והתהיות האלה מביאות את השאלות אצל הילד. תודה. אם ככה יש לנו את השאלות של הילד במה נשתנה, ומתחיל מהקרפס, זה הדבר הראשון. אני לא נכנס לשאלה שכל אחד שואל את עצמו, מה זאת אומרת שבכל הלילות אין לנו מטבילים אפילו פעם אחת? אתם לא מטבילים אפילו פעם אחת? שחותכים את החלה בליל שבת לא לוקחים ושמים את החלה במלח ואחרי זה את החלה בתחינה ובחומוס ובחריימה ובאלף האיים ובאלף הלילות ומה שאתה רוצה, אין לנו מטבילים אפילו פעם אחת? אם היה כתוב שבכל הלילות אין אנו מחויבים לטבול אפילו פעם אחת, זה הולך. אמר, כל הלילות אין אנו מטבילים אפילו פעם אחת? הילד שואל שאלה מאוד פשוטה, אבא, בכל הלילות אין אנו מטבילים אפילו פעם אחת לפני נטילת ידיים של המוציא. עושים קידוש, ומיד אחרי זה נושאים ידיים למוציא, ואחרי זה לוקחים את החלה ומטבילים במה שאתה רוצה. אתה רוצה בתחינה, בחומוס, במה שאתה רוצה. הפעם הזאת אתה לא נוטל ידיים. ומיד לוקח ומטביל, אומר, מה, תחכה כמה דקות, תאכל את דבריך מוציא, אחרי תטבול את הכרפס במלח, את מה שאתה רוצה ומה שאתה רוצה. למה אתה עושה את זה לפני נטילת ידיים? זה השוני שיש כאן. שבכל הלילות, כאשר בליל שבת, אנחנו נותנים ידיים, אוכלים המוציא, אחרי זה טובלים. מה קרה כאן? מה השוני הגדול שיש כאן? זו השאלה. טוב, אז לוקחים כרפס במי מלח ושמים אותו. אוכלים. אני רוצה לשאול שאלה מאוד פשוטה. הגמרא אומרת ששמים את הכרפס במי מלח כדי שהילדים ישאלו שאלות. כך אומרת הגמרא. ובאמת, הילד שואל שבכל לילות אינם מטבילים. אני, יש לי אופציה לקחת, לעשות דבר שהילדים ישאלו שאלות בלי לצטרך לא לאכול ולא להכניס לפה שלנו פחממות. אפשר לעשות את זה בלי שום דבר. מיד אחרי הקידוש, האבא ימחא כפיים ארבע פעמים. בילד ישאל אותו, אבא, שבכל הלילות אין אתה מוחא כפיים אפילו פעם אחת. הלילה זה ארבע פעמים. ומה זה ארבע פעמים? כנגד והוצאתי והצלתי וגאלתי ולקחתי. יש ארבע כוסות, יש ארבע שאלות, ארבעה בנים דיברה תורה, יהיה גם ארבע מחיאות כפיים. נו, מה תעשה כשיצא בשבת? תעשה ריקוד.
ריקוד תחלופה. בשבת תקפוץ 4 פעמים, והבן שלך בכל הלילות אין אתה קופץ אפילו פעם אחת, רק אני קופץ, אומר הילד. הלילה זה גם אתה קופץ איתי ביחד. אם אתה מחפש לעורר שאלות, לא חסרים פעולות כדי לשאול שאלות. למה צריך לקחת דבר כזה, לקחת כרפס, להחליט בממלח כדי לשאול שאלות? מה המטרה בזה? שמה עושים את זה? זו השאלה שאני רוצה לשאול. ואם אתה רואה שהתקינו לנו לקחת חתיכת תפוח אדמה או סלרי ולשים אותו במי מלח, אז ודאי שאתה צריך לדעת מה הסיבה. וחוץ מזה שאתה סוחב את המי מלח האיזה 3 שעות, כי מהרגע שאתה מכניס את הקרפס עד שתגיע לכוס הבאה של היין יש לך מגיד. אז יש כאלה שמגיד לוקח להם 15-20 דקות, יש כאלה שמגיד לוקח להם 3 שעות. אתה בינתיים נמצא עם התפוח אדמה הזה בפה שלך, נמצא איתך 3 שעות, אבל בשביל מה כל הפרוצדורה הזאת? בשביל מה לעשות את זה? אם בשביל שהילד ישאל שאלות, לא חסרות אפשרויות לעשות את זה, למה צריך לעשות את זה בצורה הזאת? זו השאלה שאנחנו רוצים לעבוד עליה. הנקודה הבאה קשורה אל היחץ. יחץ, יחץ זה הפעולה הבאה. לוקחים 3 מצות על השולחן. גם 3 המצות על השולחן זה לא דבר שהוא כל כך ברור. אני אומר ברור, בגלל שחלק מהמפרשים, רובם ראשונים, אומרים שלא שמים 3 מצות על השולחן. תפתחו רמב״ם, תפתחו טור, תפתחו רביו, תפתחו בהג. אומרים לשים רק 2 מצות על השולחן, ולשבור אחת מהן. ויש להם ראיה מנוסח של גמרא. הגמרא אומרת, מסרת ברכות, דף למתת עמוד ב', כתוב, מניח את השבורה בין הפרוסה, לא כתוב בין השלמה, לא כתוב בין השלמות. אז זה יכול להיות רק במצה שהיא של תימנים, שזה מצה רכה, אז מקפלים אותה ומכניסים את הפרוסה בין השלמה. השלמה היא מצה רכה, מקפלים אותה לשניים וככה מכניסים את זה בתווך. אצלנו זה לא כל כך מציאותי לעשות את זה, כי אתה לא יכול להכניס את הפרוסה בין השלמה, זה לא הולך. כי ברגע שתקפל אותה, תכניס לשלמה, הלכה המצה. אבל אלה הדברים שכתובים. במילה המון מפרשים אומרים ששמים 2 מצות. איפה נקודת הוויכוח? מה הדיונים? הדיונים הם הלכתיים. מה הלכתיים? בשבת שמים על השולחן 2 מצות לחם משנה. למה? כי התורה כותבת פרשת בשלח שביום שישי ירד לחם משנה, כי בשבת לא ירד מן. אז לכן בשבת אנחנו שמים על השולחן 2 מצות. עוד אחת כנגד יחץ. כן, אבל קודם כל בוא נראה שבת רגילה. שמים 2 מסות על השולחן כנגד לקטו לחם משנה. מה קורה ביום טוב? לא פסח, אני מדבר יום טוב. חג השבועות, חג הסוכות. ירד מן במדבר או לא ירד מן במדבר? מה? יום טוב, יום טוב. יום טוב, ירד מן או לא ירד מן? לא ירד. פה 1. מה לעשות? לא למדתם גמרא מסכת ביצה? תוספות מסכת ביצה, בית עמוד בית למטה, מביא מחלוקת. האם ירד מן ביום טוב או לא ירד מן ביום טוב? מחלוקת. אם יש מחלוקת אם ירד מן ביום טוב, אז זה המחלוקת אם שמים לחם משנה ביום טוב או לא שמים לחם משנה ביום טוב. אם אתה אומר שירד מן ביום טוב, אז לא צריך לשים לחם משנה, מספיק לשים לחם אחד, שילם אותי, שיהיה לך שלם, אני לא צריך לחם משנה. אם אתה אומר שירד, שלא ירד מן ביום טוב, אז ירד בערב יום טוב, כפול, אם ירד כפול, אז צריך לשים על השולחן 2 מצות, 2 חלות, זה מה זה המחלוקת. נו, מביא לך הרמב״ם, מביא הרביו, מביא הבהג, ששמים רק חלה אחת על השולחן. רק חלה אחת, כי ביום טוב ירד מן, אז שמים רק חלה אחת על השולחן. נו, מה אתה צריך לעשות בפסח? פסח זה לעשות יחץ. אתה תשבור את המצה הזאת, תישאר בלי מצה, אז מה? אז בפסח שמים 2 מצות, ושוברים 1, ויש לך מצה וחצי על השולחן. מצה בשביל היום טוב, ועוד 0.5 בשביל יחץ. זהו, יחץ לחם עוני, זה לשון הגמרא במסכת פסחים קט"ו, אומרת הגמרא, למה שוברים את המצה? הסיבה פשוטה מאוד, כיוון שהתורה קוראת למצה בשם לחם עוני, ולחם עוני אין דרכו של העני בשלמה, אלא בפרוסה. השמים חצי מצה על השולחן, פלוס המצה השלמה, ויש לך מצה וחצי על השולחן. אנחנו היום נוהגים כשיטת השולחן ערוך, תחת תפעין ג' אומר השולחן ערוך לשים 3 מצות על השולחן. למה 3 מצות על השולחן? בגלל שהטור בסימן תפעין ג' כותב הטור, נהגו בבבל, וכאשר חל חג הפסח בשבת, לשים 3 מצות. למה?
כי אתה צריך לשים שתי מצות בגלל לחם משנה, ועוד מצה בגלל יחס. אז אם יוצא פסח בחול, אומר הטור, מספיק שתי מצות, ואחת אתה שם בשביל המוציא, ואחת אתה שובר ביחס. אבל אם חל בשבת, נהגו בבבל, לשים שלוש מצות, כך כותב הטור. והשולחן ארוך פוסק את זה להלכה. מה המקור לפסיקה ההלכתית ששמים שלוש מסות גם היום, גם אם זה חל בחול? אומר המאירי במסכת ברכות, דף למתת עמוד ב', שם זה הסוגיה, אומרת הגמרא, אומר המאירי, היות ופעמים יוצא פסח בשבת, ופעמים יוצא פסח בחול, התקינו שיהיה לא פלוג. לא פלוג, תשים תמיד שלוש על השולחן, אחד תשבור, שתיים תשאיר, וזהו, יש לך עניין של לא פלוג, לא מחלקים. עד כאן דברי המאירי במסכת ברכות, דף למתת, עמוד ב'. לאחר שלמדנו את הסוגיה ההלכתית, אנחנו רוצים ברשותכם ללמוד קצת את הרעיון שמונח מאחורי שלושת המצות. לוקחים שלוש מצות, וכתוב בשולחן ערוך תפעין ג', לוקחים את המצה האמצעית וחוצים אותה לשתיים. את הקדול מניח לאפיקומן, ואת הקטן שם בין השלמות, וזה הלחם עוני. ובשעה שאתה מתחיל את הסדר הפסח, ואתה אומר, הלחמה עניה דאכלו אבותן הדר דמצרים, על מה אתה מצביע? אתה מצביע על הפרוסה, הלחמה עניה, הלחם השבור הזה, דאכלו אבותן הדר דמצרים. בסדר גמור, אומרת הגמרא, פסחים קופצת וב, אתה יודע למה יש לך חצי מצה, למה אומרים על זה הלחמה עניה או הלחמה עניה, כל אחד לגרסה שלו, כיוון שהתורה קוראת את זה לחם עוני, ואין דרכו של העני בשלמה, אלא בפרוסה. אני רוצה לשאול פה את הצדיקים שאלה מאוד פשוטה. ישנם בני אדם שמשתמשים למצות במצות רכות. תימנים בעיקר, עכשיו ראיתי שגם הרב מזוז שליטה, גם הוא עושה מצות רכות. אני לא כך מכיר את כל השיטות וכל המנהגים. אבל היום זה דבר נפוץ, אני רואה את זה בהרבה מקומות, קונים את זה כפור ומפשירים את זה. לא יודע מתי מפשירים את זה, לפני הסעודה, אני לא בדיוק יודע איך זה עושים את זה. כמה שעות קודם. טוב, אז מפשירים את זה. מה? כן בסדר, אני לא פשוט לא מכיר, אז אני לא יודע, אני אומר מחוסר היכרות. אז מוציאים את זה, ראיתי שזה בא כפור, ומוציאים את זה קודם, ואוכלים את זה בסעודה. א' כל זה, כזית שם זה לא דבר גדול, אתה לא צריך לאכול מצה שלמה, מספיק לך חתיכה קטנה. וזה יש לך שעת המשקל כמה שאתה צריך, זה מאוד פרקטי הדבר הזה, וככל הנראה פעם, באמת לא היו מצות אחרות, אני מתאר לעצמי שבזמן התנאים, אלה סוגי המצות שהיו, אמר לי יהודי אחד מעולי מרוקו, שהם היו עושים, מה? כן, אני אומר, לא אומר, אני אומר שעד הדורות, עד שבאו לארץ ישראל, אמר לי השבוע יהודי ממרוקו, שהם, הנשים היו עושות את המצות, בזמן שהם היו אומרים את ההגדה של פסח, אז בשעה שהם אומרים, הם היו עושות את המצות, בשעה שהם הולכים את הסדר. הבעלים היו אומרים מגיד, והאנשים בבית היו עושות את, עושות את המצות בבית. אנחנו היו מביאות את זה חם, היה חם כביום מלקחו. כך אמר לי השבוע היהודי, שאמא שלו עליה שלום, בשעה שישב אליה לסדר, אמא שלו הייתה עושה מצות. טוב, מעניין, למה צריך לעשות את זה באותו רגע שאומרים... מופים בחג? מה? מופים בחג? כן, מדי, למה לא? אסור לבשל בחג? נו, זה אסור בחג. הן לא פטורות מזה, אבל עשו את זה, מה? אבל אתה אמרת שיש מחלוקת שאמור להיות שתי מצות. כן. אז אם שתי מצות לא יספיק לכל הסדר? למה לא יספיק לכל הסדר? כי יכולים גם בשוכן עורך. לא, השאלה היא בקערה. ודאי שיש בארגז, יש 28 מצות. השאלה בקערה, כמה מצות שמים על השולחן? האם שמים שלוש או שניים? להפיקומן. יש לך לאכילת מצה, ויש לך מה שאתה צריך אחר כך. אכילת מצה יש לך שתי כזיתים, אחרי זה אתה צריך לקורך, ואחרי זה אתה צריך כל מה שאתה צריך לעצמך, לאורך הסדר יש לך מספיק. לאחרים אתה מחלק את המצות אחר כך. אין לזה בעיה, יש לך בארגז מספיק. השאלה, כמה שמים על השולחן? זו השאלה. אם על השולחן שמים שלוש מצות או שתי מצות? שתיים, לא ייגמר? גם אם ייגמר יש עוד. לכל משתתפי הסדר מביאים עוד מצות. השאלה, עורך הסדר, על השולחן כמה מצות יש לו? אם ייגמר תמיד יש ספירה על השולחן. מה שאתה צריך שתי מצות זה על אדם בודד. עורך הסדר יש לו שתי מצות או שלוש מצות, אז זה הדיון. אפשר להשלים גם מהם. בוודאי, בוודאי שאפשר להשלים מהקופסה. אם יש לך 15 אנשים, מה אתה עושה? אתה נותן ל-15 לאכול מהמצות האלה? הם יאכלו אחד את השני בסוף. אז אתה נותן לכל אחד חתיכה, ואתה נותן מהארגז, אתה מחלק לכולם. ודאי שאתה מחלק.
טוב, רבותיי, אני רוצה לשאול שאלה מאוד פשוטה. אלה שהולכים מטות רכות, אין בעיה. אני רוצה להגיד לכם מנהג של אחינו האשכנזים. יש להם מצות, מצות עגולות. עכשיו, המצות העגולות האלה, תלוי איזה מצות. יש מצות שבאות 14-15 מצות בקילו. מצות עגולות, 14-15 מצות בקילו. 15 מצות בקילו, אלה מצות שעומדות גם ברוח שאינה מצויה. אלה מצות מצות, מה שנקרא. בשביל זה אתה צריך שיניים, כמו שנאמר בשיר השירים, שיניים חזקות מאוד. מה אתה עושה? שיש גיל שהשיניים כבר לא... גם דוד המלך, כשהיה לוקח את הצון שלו, כתוב בחז"ל, שהיה מחלק את הצון לשלושה חלקים. על הבוקר היה מוציא את הגדיים הרכים, הוא אומר, למה אז יש עשבים רכים? היה מוציא אותם. אחרי שמכניס את הגדיים, היה מוציא את הזקנות. למה? אומר המדרש, כי השיניים שלהם כבר חלשות, אז היה מוציא. אחר הצהריים היה מוציא את הבינוניות, אומר, השיניים שלהם חזקות, הם יכולים לעקור את השורש. אמר הקדוש ברוך הוא, מי שיודע ככה להכיל את הצון, הוא יניג את הצון שלי. נו, אז ברוך השם, אז מצאנו צורת חלוקה כזאת, בסדר גמור. ישנה מצות היום נקראות בשם צינטרין, זה שם המצות. נותן לכם את השם שלו, נקרא צינטרין. המצות האלה זה באים 28 עד 30 מצות בקילו. זאת אומרת, אלה מצות דקיקות מאוד, תעשו חשבון, אם יש 14 מצות בקילו, זה פשוט חצי מהמשקל של המצות הרגילות. אם מצות רגילות עולות 100 שקל לקילו, זה עולה 300 שקל לקילו. זהו, המצות האלה 28 מצות בקילו, דקיקות. כשאתה קונה כאלה מצות, אתה מה שנקרא פותח את הקופסה בדחילו ורחימו בערב החג לראות כמה שלמות יש לך. ברוב המקרים, אם יצא לך 7 מצות שלמות או 8 מצות שלמות, אתה מקיים את דברי הגמרא, יום טוב היה עושה כהן גדול בצאתו בשלום מבית קודשי הקודשים בלי פגע. עצם זה שאתה רואה 8 מצות שלמות, חג, 3 מצות לליל הסדר, לבוקר יש לך עוד 2, אם יש לך סעודה שלישית אתה צריך עוד 2, אחרי זה יש לך שביעי של פסח, אם יש לך 8, יום טוב. נו, בדרך כלל גם 8 אין, כדי שיהיה לך ברווח מצות שלמות, אתה צריך מינימום 2 קילו מצות. 2 קילו מצות, אז אתה בטוח, רגוע, תמצא 14-15 מצות שלמות, לא נורא. השנה כבר שמתי ברוך השם 3 מצות על השולחן, ותוך כדי הסדר, טרח, נשברו לי 2. לא יודע אם זה מהפחד של... לא נגעתי בהם, פתאום שמעתי. לא, הרמתי לראות, ברוך השם 2 נשברו. בסדר, תשמע, אבל יש מספיק, ברוך השם, קניתי 2 קילו, מספיק, ברוך השם. אני רוצה לשאול שאלה מאוד פשוטה. כאשר חז"ל אומרים לנו שדרכו של העני בפרוסה, העני קונה שלם ושובר אותם? לא. מה הוא קונה? קונה שבור, נכון? הוא בא שבורים, הוא בא למאפייה, היום אתם באים לאפיית מצות, הוא בא לבעל המאפייה, אומר, שמע, אני רוצה לקנות שבורים. כמה זה שבורים? חצי מחיר. חצי מחיר או רבע מחיר. אני זוכר שאני הייתי בחור, למדתי בירושלים, היה שם מפעל לבפלים, קראו לו הדר, אני לא יודע אם זה חי או לא. פעם היה בתלפיות, היה מפעל הדר לבפלים. היינו באים ביום שישי, גרתי בבני ברק, לא נתנו לנו לנסוע כל שבת הביתה. פעם בחודש, אז היינו הולכים ביום שישי, מפנקים את עצמנו בבפלים, בעוגיות, מצופים. אז היינו קונים שם הכל שבור. אז זה היה חצי מחיר, עם בפלים על הלירה, בפלים שבורים על החצי לירה. מצופים על הלירה וחצי, אז זה היה 70 אגורות, היה מצופים קילו. פטי בר עלה 80 אגורות קילו שלם, וזה עלה 40 גרוש. אתם זוכרים עוד שהיה גרושים עם הסימון עם חור? אתם זוכרים את הסיפור? לא ככה, באנו, אני זוכר שבאתי יום שישי אחד, אני באתי לשם, ואני אומר למוכרת, תהי לי בבקשה קילו מצופים שבורים וקילו בפלים שבורים. היא אומרת לי, אין שבור. מה זאת אומרת? אומר, השבוע לא נשבר כלום. לא נשבר כלום, ברוך השם, סייעתא דשמיא, הכל הלך, לא נשבר כלום. טוב, אז אני הולך לצאת, אמרת לה, למה אתה יוצא? אמרת לה שאני רוצה שבורים. אמרתי, אם אתה תורה רוצה, אני אשבור לך אותם. אני מוכנה לשבור אותם. אמרתי, אני לא מחפש לשבור אותם, אני מחפש שזה יעלה יותר בזול. זה המטרה, המטרה היא לשבור. אני קונה פרוס, אני לא מחפש שלם לשבור. מה העניין לקחת מצה ולשבור אותה? אתה רוצה לקחת שבור, קח 2 מצות שלמות, ותכניס בתוכו 2 מארגז, אורגינל, שלם, אבל שבור.
הוא נשבר ברגע שאתה מניח אותו בקופסה, הוא שבור. אז מה הבעיה? תכנית או לא, תציא אותו מהקופסה בעדינות, תשים אותו שם, שלם ושבור. אז מה הסיפור? למה זה לקחת שלם ולשבור? אתה רואה, לא רק לקחת שלם ולשבור, בעל ההגדה רוצה שתיקח שלם ותשבור אותו. למה? אז אם זו הייתה שאלה של הילד במה נשתנה, שבכל לילות אתה לא שובר כלום, אני מבין. אבל הלילה הזה אתה שובר, זה שאלה. אבל אין דבר כזה, אתה לא... אז בשביל מה עושים את זה? אז זה לא שאלה של במה נשתנה. אם זה כדי שדרכו של העני בפרוסה, דרכו של העני בפרוסה זה בכל מצב, אז למה צריך את זה? אני מנסה להבין מה מונח כאן. ואם אתה רואה שזה מה שרוצים לעשות, נו, אז ודאי טוב, צריך להבין למה. לא רק זה, בכף החיים כתוב שצריך לשבור את המצע, לעשות מנה ד' וו'. כך כתוב בכף החיים, ד' וו'. כך כתוב בכף החיים. איך אתה עושה את זה? איך אתה עושה את זה? אני זוכר שבאתי לאבי זיכרונו לברכה, פעם ראשונה שהייתי כף החיים הזה, אמרתי, אבא, תנסה לעשות את זה. הוא אומר, עזוב, זה לא הולך. שמעת שאתה מבלבל את המוח. זה לא הולך. הוא אמר לי, אולי ברכות זה הולך. אולי ברכות, בקשות זה לא הולך. זה לא יכול, תיקח מצע מרובע, שזה ברוך השם הכל שלם. תנסה לעשות ד' וו'. לא הולך. טוב, אני משום מה החלטתי שעם כוונות מיוחדות זה כן הולך. צריך לדעת איך מכוונים, אבל זה יוצא בסוף. שנה אחת אבי לא היה אצלי בליל הסדר, הוא נסע לאחותי, אז אני אמרתי, עכשיו אני עורך סדר, עכשיו אני אצליח. אני אצליח, כף החיים אומר, אני אצליח. לקחתי את המצע, אמרתי לשם מחוקות שבריחו בדרכי לברכים ביות כביות כבשב את המדרשם. אמרתי, רצום לפני מישהו בשמיים. אמרו של עולם, שנה הבאה אבא שלי שוב פעם פה, זה לא ילך. עכשיו תן לי פעם אחת שיתה ד' בבב. לקחתי את כל המאה קילו שלי על מצע כזאת צינטרין, שהתקיקה כמו אני לא יודע מה, טח! איזה סייעתא דשמיא. כל ה-27 אותיות. בן פורת יוסף. ד' בבב, בצדיק סופית ונון סופית. כל האותיות במפורט יוסף, מכה אחת, הכל נהיה במפורט יוסף. בקיצור, אמרתי, בטח לא לזה התכוון כף החיים. נו, מה מונח כאן, מה עשתות? אז בבוקר אני הולך לתפילה, הלכתי להתפלל ב-8 בבוקר, אני רואה אחד תלמיד חכם, רב דוד, חוזר מהתפילה, הוא התפלל ותיקין, אני אומר, רב דוד, תגיד, אתה יודע מה, איך הוצאים את הדלת בבב הזה? אז הוא אומר, זה לא, הוא רק רצה להגיד לך פרקטיקה, הוא רצה להגיד שתחלק את המצע ל-40-60. 40% תשים באמצע ו-60% תטמין לאפיקומן, לכן הוא אמר ד' ו-ו'. זה פרקטיקה. מה תגיד, אתה דפוק? הקף החיים כותב פרקטיקה, מה הוא משרד הבריאות? הוא מדבר פה הכוונות, אתה מדבר איתי על מה פרקטיקה? הוא אומר, מה קרה לך אתה? הוא אומר, אני חושב זה פרקטיקה. טוב, אמרת, אתה חושב, אני חושב שזה לא פרקטיקה. עכשיו אתה יודע מה זה, אתה לא יודע, תגיד, לא יודע, זה לא פרקטיקה. טוב. בקיצור, הלכתי לחפש מה זה הדלת והבב הזה, וברוך השם השנה מצאתי. אני רוצה בעזרת השם קצת ליישב את הדברים. לוקחים שלוש מצות על השולחן. דבר ראשון, הבאנו את הפן ההלכתי, עכשיו אני רוצה ללכת לפן הרוחני. מה זה השלוש מצות על השולחן? דבר ראשון, נראה מה כתוב בראשונים. הראשונים, המורדכי במסכת פסחים, והאברבנל מופיע בפרשת צו, כותבים שניהם ששלושת המצות על השולחן זה זכר ללחמי תודה. לחמי תודה. קראנו בפרשת צו, שבת שלפני פסח, אדם שמביא קורבן תודה, מביא שלושה סוגים של מצה וסוג אחד של חמץ. חלות, רקיקים ורבוחה, זה סוגים של מצה, ועוד 10 של חמץ. כותב הברבנל בפרשת צו, תמיה לי, איך יכול להיות קורבן תודה שצמצם את זמן אכילתו, הוא נאכל בסך הכל ליום ולילה, צמצם את זמן אכילתו, והרבה בו באכילה, יודע כמה אוכלים? הכהן לוקח אחד מכל אחד ומחזיר לבעלים 36 לחמים. איך הוא יכול לגמור 36 לחמים עם בשר ביום וחצי? ואתם תראים לעצמכם שלא שחטו את קורבן השלמים הזה בשעה 8 בבוקר. היו עוד קורבנות שהיו בסטנדביי, אתה לא מגיע ראשון, ואתה לא באת הלילה קודם, אתה מחכה עם התור, מי יודע אם שחטו אותו ב-10 או ב-11, ועד שעשו את הקורבן הזה ושאכלו לאכול אותו, צריכים לאכול אותו יחד עם 36 לחמים. בלתי אפשרי, כמעט בלתי אפשרי. נו, אז איך עושים את זה? מזמינים את כל החברים שיבואו ביחד, ואז מה? מקיימים מה שכתוב, יודו להשם חזור ולפנותיו לבני אדם, וירוממוהו בקהל עם ומושב זקנים יללו. כותב הרם ברבנל, צמצם את זמן אכילתו והרבה בו באכילה. למה? כדי שהאדם לא ירצה שזה יבוא לידי נותר, אז מה הוא עושה? מביא את כל החברים שלו, בואו תאכלו איתי ביחד, הסעודה, ביחד שנאכל. זה המטרה, יופי. ונותן
עד כאן הברבנל, אותו דבר מופיע גם בנציב מוולוז'ין. שניהם אומרים את אותו יסוד. בא הברבנל, אגדה של פסח, זבח פסח, ואומר, רבותיי, אני רוצה להגיד לכם, הילד שואל במה נשתנה, שבכל הלילות אנו אוכלים חמץ ומצה, הלילה הזה כולו מצה. שואל הברבנל, באיזה לילה בשנה אתה אוכל חמץ ומצה? אתה יכול לומר שבכל הלילות אנו אוכלים או חמץ או מצה. שבכל הלילות אנו אוכלים חמץ ומצה? מתי זה קורא לך חמץ ומצה? פסח שני. קורבן תודה. אני רוצה להציב את השאלה מסיבה פשוטה מאוד. אתם גרים פה מושב בן זכאי, אתם מוזמנים לבוא לבני ברק, שעה וחצי אחרי צאת החג. יש מאפייה שנקראת מאפיית הצבי, ברחוב הרב כהנמן בבני ברק. שעה אחרי צאת החג מורידים שם גדרות של קליף אירועים, כזה גדרות כאלה של הופעה, ויתחילים ללכת לראות הופעה בלי כסף. עומדים מאות אנשים בתור לזכות לקבל לחמנייה שנאבדה מתנור ראשון. לאחר הפסח מקבלים בצק עם סומסום, לא נותנים לאפות את זה מהלחץ של האנשים, ומורידים את זה מהעגלה, זה הרי יוצא מהעגלה כולו גהנום, זה הרי רותח כמו לא יודע מה, מוציאים את זה ככה, מכניסים מיד אחרי החג, מגיע משגיח, פותח את המפעל, מתחילים לתחון, מנפים, ואז לשים את זה, ועושים טקס הפרשת חלב, ומכניסים להכניס לתוך התנור. מכונה עושה טיק טק, חתיכות, עושים את זה, מכניסים לתנור. אחרי שעה, שעה וחצי, מתחילים לצאת לחמניות ראשונות. זה חם כביום ילקחו, מי יכול לקחת את זה? אז מה, אתה רואה את האנשים עם הכיפה שלהם, צ'וק, תופסים לחמנייה, מכניסים לשקית. עוד לחמנייה ככה מכניסים תוך השקית, בן פורץ יוסף, וזה כולו בצק. בצק, זה לא מספיק אפילו להפות, לא, כולם ממהרים, עושים את זה במהירות, כי גורשו ממצרים ולא יכלו להתמהמה. ואתה אומר, תגיד, מה הפחד, מה החיפזון הזה? ואם תאכל בעוד יומיים תאכל, מה קרה? מה פאפה, מה השיגעון הזה? מה הטרס לאכול? מה קרה? לחמנייה מתנור ראשון, לחמנייה מתנור ראשון. שואל אברבנאל, מי אוכל חמץ ומצה? אומר אברבנאל, בקורבן תודה אוכלים חמץ ומצה. שואל הילד, שבכל הלילות אנו אוכלים חמץ ומצה, כשאוכלים קורבן תודה, אוכלים חמץ ומצה. והסדר של הפסח בנוי על קורבן תודה. למה הוא בנוי על קורבן תודה? אומר אברבנאל, כי הקורבן של הפסח הוא מעין קורבן תודה, ואתה מזמין את כולם לבוא לאכול, כל דכפין ייתה ויכול, ואתה שם שלוש מצות על השולחן, זכר ללחמתו ידו, וכך כותב המרדכי במסכת פסחים, וכך כותב הראש, מביא אותו הטור בתף ה-ג, נהגו לשים שלוש מצות על השולחן, זכר ללחמת תודה. והוא כותב שנהגו לעשות אותה מיסרון, את שלושת המצות, אם זה מיסרון, זה 533 גרם צריכה להיות כל מצה. תעשו בחשבון מה הגודל של המצות או מה הנפח שלהם, שהיה של המצות האלה. זכר ללחמת תוידו, מה קשור לחמת תוידו ללילה הזה? כותב המהרשה במסכת ברכות, ארבעה צריכים להודות, עוברי ימים הולכי מדבריות חבוש וחולה, כותב המהרשה במסכת ברכות, וכולו התנהו ביציאת מצרים. הכל יש לנו ביציאת מצרים. למה? יצאנו מבית האסורים, זה הרי שיצאנו, הדבר הנוסף שעברנו את הים, קריאת ים סוף, הלכנו במדבר וחולה שנתרפא, כי מעמד הר סיני כל החולים נתרפו. אז כל הארבעה צריכים להודות, יש לנו ביציאת מצרים. אם ככה, מה שאתה שם בליל הסדר, שלוש מצות, זה זכר ללחמתו ידו. שואל הילד, שבכל הלילות שיש לחמתו ידו, אוכלים חמץ ומצה, איפה החמץ? מה התשובה? החמץ נקבל אותו בחג השבועות. למה בחג השבועות? כי שם מביאים שתי הלחם, ושתי הלחם ממה עשוי? מחמץ. למה מקבלים אותו בסוף? כי שלושה דברים היה לנו מיד ביציאת מצרים. יצאנו מבית האסורים היה מיד, עברנו את ים סוף היה מיד, הלכנו במדבר מיד. אבל חולה שנתרפא היה לנו מתי? רק בחג השבועות. אז נכחל את החמץ, זכר להחמת תודה, בקטע של החמץ, זה ההשלמה שלו. אז אם ככה שלושת המצות, אומר המרדכי, אומר הטור, זכר ללחמת תודה. בא דעת זקנים מבעלי התוספות, ואומר, שלושת המצות על השולחן, זכר לשלושה שאים כמח סולת, שאמר אברהם אבינו לשרה אמנו, להכין לכבודה של המלאכים. כלומר, לושי כתוב לקחת שלוש שאים כמח סולת, לושי והסיוגות, וזכר לזה יעשים שלוש מצות על השולחן. כך כתוב בדעת זקנים בעלי התוספות. הנה מי, שלושת המצות, זכר למה? זכר לאברהם, יצחק ויעקב. עד כאן דעת זקנים בעלי התוספות, פרשת בו, הדברים מפורשים. אני רוצה ללכת לעוד רעיון, הפעם הרעיון שנביא אותו מופיע במהרשל. המהרשל מופיע גם במהריל, מופיע גם במהרשו, מקור הדברים זה הרי הקדוש. שלושת המצות מכוונות כנגד, כך אומר המהרל, שלושת המצות כנגד
כהן לוי ישראל. בסדר הארי, בסדר השולחן של הארי בליל הסדר, הוא כותב שישנם 10 סימנים בליל הסדר. 3 המצות זה חוכמה, בינה ודעת, וששת הסימנים שבקערה הם כנגד חגת נהי. הזרוע זה חסד, הביצה זה גבורה, והמרור זה תפארת, וככה הסדר הוא מחגל לחגת נהי. הקערה עצמה זה הנהים, זה המלכות, ביחד יש לך 10 ספירות. אז 3 המסעות מכוונות כנגד חוכמה, בינה ודעת. עד כאן הכל מובן, הבאנו פחות או יותר את הסיבות למה 3 המסעות. עכשיו ברשותכם נעבור לחציית המצה. אומר השולחן ערוך, ייקח את המצה האמצעית ויחסה אותה לשניים, את הקטן יניח בין המצות ואת הגדול יטמין לאפיקומן. אני רוצה לשאול, מה העניין בחציית המצה? למה הוא רוצה שניקח מצה שלמה ונחצה אותה? אז יש שם המון פירושים, רק נשלוף כמה מהם ונעמוד על נקודה אחת שאנחנו רוצים להרחיב בה השנה. הראשונה שבהם מופיע, היות דברית בין הבתרים היה בליל הסדר. הקדוש ברוך הוא אמר לאברהם אבינו, קחה לי עגלה משולשת, עין משולש, עז משולשת, תור וגוזל. ומה צריך לעשות איתם? לחתוך אותם בתווך ולשים איש ביתרו לקראת רעהו. כך הקדוש ברוך הוא אמר לאברהם אבינו, ביות וזה היה בלילה הזה, לכן אנחנו לוקחים 3 מצות ולוקחים את המצה האמצעית זכר לזה. למה? כי קראנו בחג, ומושב בני ישראל אשר ישבו במצרים 30 שנה ו-400 שנה. אומר רש"י, מאיזה חשבון זה? מאיפה אתה מתחיל 430 שנה? מתחיל ממתי? מברית בין הבתרים. משם יש 430 שנה. 400 שנה יש לנו ממתי? מלידת יצחק. זה 400 שנה. לכן כדי להזכיר את כריתת הברית הזאת, לוקחים מצה שלמה שמסמלת 400 שנה וחוצים אותה לשתיים, כי במקום הזה, בברית בין הבתרים, נתגלה לאברהם אבינו, ידוע תדע כי גר יהיה זרחה בארץ עולהם ועבדום ועינו אותם 400 שנה. זה היה בלילה הזה. ולכן, היות וזה היה בלילה הזה, לכן לוקחים את המצה להזכיר לקדוש ברוך הוא, הבטחת לנו, הבטחת לאברהם, שאתה תהיה איתנו, ידוע תדע כי גר זרעך בארץ עולהם, והבטחת לזרעך אתן את הארץ הזאת. לכן אנחנו לוקחים את המצה של יצחק, כי כל הגלות של מצרים התחילה מלידת יצחק, לוקחים את המצה של יצחק ואותה חוצים לשתיים. בספר מאיר עיני חכמים, הוא כותב שלוקחים את שתי המצות, את המצה, חוצים אותה לשתיים, בגלל כריתת הברית שקראת הקדוש ברוך הוא עם כנסת ישראל לאחרי יציאת מצרים. לאחר שעם ישראל יצא ממצרים, עם ישראל קיבל תורה, ובסוף פרשת משפטים, כשעם ישראל אמר נעשה ונשמע, לקח משה רבינו דם של בהמה וקיבל אותה בשני כלים, שתי הגנות. איך אתה יכול לחלק דם לשתי הגנות? זה בלתי אפשרי לחלוקה. טיפות דם לא ניתנות לחלוקה. מאיפה אתה יודע שזה בדיוק חצי חצי? אומר רש"י, בא מלאך וחילקן. ירד מלאך, השאלה איזה מלאך היה, גם זה דיון. בא מלאך וחילקן וחילק את זה לשתיים, חצי כנגד כנסת ישראל וחצי כנגד הקדוש ברוך הוא. זה מה שזה נעשה. ואת זה, את עם ישראל, הוא עיזה על עם ישראל, וכנגד הקדוש ברוך הוא עיזה על המזבח. כותב רבינו עובדיה ספורנו, המזבח היה כנגד הקדוש ברוך הוא. אז זה מה שהוא עשה. כותב הספר מאיר עיני חכמים, כדי לעורר אהבת ישנים. מה אהבת ישנים? שעם ישראל אמר נעשה ונשמע, ואז כשאמרו נעשה ונשמע, אז הקדוש ברוך הוא קראת איתנו ברית, לוקחים מצה שלמה, שזה בחינת כביכול בהמה, וחוצים אותה לשתיים מבחינת שתי הגנות, ומזכירים לקדוש ברוך הוא. אתה זוכר? הסתובבת עם התורה הקדושה אצל כל אומות העולם, מה הם אמרו לך? מה כתיב בה? מה כתיב בה? לא מתאים לי. זה אמר לו תינף, לא מתאים לי, וזה אמר לו תגנוב, לא מתאים לי, זה אמר לו תרצח, לא מתאים לי. היחידים שאמרו לך נעשה ונשמע, מי היה? עם ישראל. ויות ועם ישראל היחידים שאמרו לך נעשה ונשמע, לוקחים מצה וחוצים אותה לשתיים, כדי להזכיר את אהבת הישנים, להזכיר את הברית שהקדוש ברוך הוא קראת איתנו, שציווה על משה רבינו לקחת שתי הגנות, לקבל את הדם ולעזות על בני ישראל. עד כאן דברי הספר מאיר עיני חכמים. עם אלה הדברים אני רוצה ללכת לרעיון מאוד יפה שמופיע בספר חמרת אבא. כדי להבין את יסודם של דברים אני רוצה לעמוד על נקודה שבדור שלנו אולי לא כל כך אנשים לא שמים לב לזה. בעבר לא היה מושג כזה של מצות ממצות מרובעות. זה המושג הזה. כל המושג של מצות מרובעות זה מהרגע שעושים מצות באמצעות מכונה. עד שהיה מכונה לא היה מצות מרובעות, אך ורק מצות עגולות. בדורות האחרונים, לא יודע להגיד לכם אם זה 200 שנה אחורה או 150 שנה אחורה, שהתחילו לייצר באמצעות מכונות, התחילו מצות מרובעות. תשאל אנשים למה עושים מצה מרובעת?
אנשים יגידו לך, שמה, זה תופס פחות נפח בקרטון, זה תופס את הקרטון במלואו, אם היה עגול אז יש לך חללים, רוצים לחסוך במקום. היה אחד מומחה לשייש, אמר לי, אי אפשר, אין מכונה שמייצרת עגול, גם שייש לא מייצר רק או מרובע או מלבן, הוא צריך שפיץ עם המכונה. נו, אני לא כך מסכים איתו, כי אני רואה ופלים, מעוגיות שעושים אותם עגולים. אתה רואה שיש מכונה שעושה את זה עגול גם כן, אז פיתות גם המכונה עושה עגול, זה לא... מה פתאום עושים את זה? התשובה פשוטה מאוד. עושים את זה מרובע כדי להבדיל בין מסות עבודת יד למכונה. זה הכל. אדם נכנס לחנות קונדיטוריה, אז יש לך בורק אספרה, ובאיזה צורה הוא? מלבן. ואם אתה רוצה חלבי, הוא משולש. למה הוא משולש? כדי שתדע להגיד שהמשולש הוא חלבי, ומה שלא משולש, תדע שהוא פרווה. זה הסימן הפשוט. אמרו, תשמע, אתה הולך לעשות מצות באמצעות מכונה, שלא יתבלבל. בן אדם שמקפיד לאכול מצות עבודת יד שלא ייפול, תעשה לו את זה מרובה. זהו. זה השיטה. טוב. הבאתי את כל זה, כי הספר חם רטב, הספר קדמון, דן, למה המצה היא עגולה? למה עשו אותה דווקא עגולה? בסדר, לפני 300 שנה עשו רק עגולה, אבל למה עגול? למה לא עשו אותו מלבן? למה לא עשו אותו? הם עשו אותו רובה. למה עשו אותו דווקא עגול? אני אומר מה כתוב בספר חמרתווה, אבל לפני החמרתווה אני רוצה להקדים מה שאמר כותב הגאון מווילנה בגדה של פסח הזה. הוא אמר את זה גם לחותן, למחותן שלו, בעל החיי אדם. כתוב בגמרא, זה מופיע בירושלמי ומופיע בתוספות במסכת פסחים, אדם שאוכל מצה בערב פסח, אומר הירושלמי, הוא נקרא בשם בא על ארוסתו בבית חמיו. זה הלשון של חז"ל. הארוסה שלו, אסור לו עדיין להתייחד איתה. למה אסור לו להתייחד איתה? כי עדיין לא היה חופה ולא היה שבע ברכות. אחרי שיש חופה ושבע ברכות, אתה יכול להתייחד איתה. אז אם אכלת את המצה ביום שישי האחרון בשעה 6:30 אחרי צהריים, זה נקרא בא על ארוסתו בבית חמיו. אם אכלת את אותה מצה בשעה 9 בערב, זה נקרא בעל אשתו בביתו. מה קרה באמצע? עד עכשיו הייתה ארוסתו, מה קרה עכשיו? היה חתונה בין הקדוש ברוך הוא לכנסת ישראל, ובחתונה הזאת נאמרו שבע ברכות. והשבע ברכות האלה, איזה הם? אמר החיי אדם, אמר לי הגאון מווילנה, את סדר הברכות. בורא פרי הגפן, אחרי זה אתה מברך מקדש ישראל והזמנים, אחרי זה אתה מברך שהחיינו, הגאון מווילנה מברך הנטילת ידיים לכרפס, הנטילת ידיים, אחרי זה אתה מברך בורא פרי האדמה, אחרי זה אתה מברך גאל ישראל, ואחרי זה בורא פרי הגפן. שבע ברכות לפני שאתה מגיע למצה. כך אומר הגאון מווילנה, כך מביא החיי אדם בשמו. אלה שלא מברכים הנטילת ידיים לכרפס, מצרפים את הנטילת ידיים של המוציא, אז יש להם שבע ברכות. אלה שלא רוצים לצרף את בורא פרי הגפן, כמו שבורא פרי הגפן מחוץ לשבע ברכות, מצרפים את המוציא לחם מן הארץ ואכילת מצה. בכל מצב יש לך שבע ברכות לפני שאתה נוגע במצה הזאת. פירוש הדבר, לפני שאתה נוגע במצה, שהיא מבחינת האישה, כשאתה עושה, לוקח את האישה הזאת בשעה 6:00 מהרוסה שלך, שאתה לוקח אותה ב-10 בלילה, היא כבר אשתך. פירוש הדבר שבתווך מה נעשה? נעשה חתונה בתווך, נעשה חופה, ועכשיו אתה יכול להתייחד איתה. אומר הספר חמרה טבא, לכן נהגו לעשות את המצה עגולה. למה? טבעת נישואים. הטבעת נישואים של הקדוש ברוך הוא בכנסת ישראל נעשית ככה. על ידי הקדוש ברוך הוא קידש אותנו בטבעת הזאת, ולכן אנחנו מקודשים מאכילת מצה הזאת. אומר התפארת שלמה, ולכן לאחר ליל הסדר כולם אומרים בשקיקה שיר השירים אשר לשלמה. למה שיר השירים? כי שיר השירים זה החתונה של הקדוש ברוך הוא עם כנסת ישראל. הוא הדוד ואנחנו הראיה, אנחנו נשואים ביחד, וזה שיר השירים. אומר התפארת שלמה, ולכן חג הפסח הוא שבעה ימים. שבעה ימים זכר לשבעת ימים של ימי המשתה של חתן וכלה. כך אומר התפארת שלמה. יוצא שזה חתונה. אם זה ככה חתונה, נוכל להבין טוב מאוד למה זה עגול והכל מסודר. בסדר גמור. נו, עכשיו למה לוקחים את המצה האמצעית וחוצים אותה? מה זה נכנס לעניין הזה? אומר הספר אגדת מנים, אתה יודע למה לוקחים את המצה וחוצים אותה? כי אנחנו שברנו את החתונה. מתי שברנו את החתונה? בחטא העגל. אני תמיד חשבתי שעל פי זה השבירת המצה הזה כמו שבירת הכוס תחת החופה. זה מה שאני חשבתי. אומר אגדת מנים, לא, לוקחים את המצה כי אנחנו פירקנו את החתונה. מתי פירקנו את החתונה? בחטא העגל. משה רבינו ירד וראה אותנו רוקדים מסביב לעגל, ואמרנו, אלה אליך ישראל. איך קוראים לזה חז"ל?
חזל מכנים את זה בשם קלה שזינתה תחת חופתה, זה הלשון. אז זינינו תחת החופה, אז שברנו את המצה, אז לוקחים את המצה השנייה ושוברים אותה. למה השנייה? כי העליונה היא כנגד כהן, ואם תחצה את הכהן אתה פוגע באהרון הכהן, הפגיעה היא בו. אם תחצה את התחתונה ישראל, אתה פוגע בעם ישראל שרקד מסביב להגל. אבל אם אתה חוצה את המצה האמצעית, זה כנגד לוי, לוי לא ייפגע. למה? אני לא הייתי בתיק 4,000, זה לא שלי. אלה היו, אני לא נמצא בתיק הזה. לכן גם למי נותנים עלייה פרשת כי תישא? מי עולה בחטא העגל? הלוי. הכהן מקבל 5-7 פסוקים, אחרי זה נותנים, הוא מקבל 70 פסוקים, ואחרי זה מגיע ישראל. למה? הוא קורא מבסוט, אומר חטא העגל, אני הייתי מאחורה, אני לא בפרשה. הוא מבסוט, אומר הספר אגדת נעים, לכן לוקחים את המצה השנייה שהיא לוי, ושוברים אותה. למה? זכר לחטא העגל. למה אוכלים מרור בחתונה? למה לא אוכלים מרור בחתונה? למה אוכלים מרור בחתונה? כי אתה הולך לדעת מה אתה הולך לקבל במשך החיים שלך. טוב, בכל אופן, אתה מזכיר לי את הרב גלינסקי. הרב גלינסקי שאל שאלה, הוא שאל פעם בשבע ברכות של נכד שלו, הוא שאל, לכאורה כתוב שכל אדם שהוא נשוא, רווק, כתוב שהוא פלגה דגופה. כך כתוב אומרת הגמרא, מסכת יבמות, הוא פלגה דגופה. ברגע שהוא מתחתן, הוא נעשה גוף אחד. אז הוא שאל, אם הוא פלגה דגופה ומתחתן, נעשה גוף אחד, אדם הוא לא מברך הגומל. עד עכשיו הוא היה חולה. אז מבחינת חולה שנתרפק, הוא היה פלגה דגופה. הוא אומר, למה? הוא אמר, כי באותו רגע שהוא מתחתן, הוא נכנס לבית האסורים, ושם לא מברכים הגומל. טוב. כמובן בדרך סחות, אבל... אז הוא אמר שהוא כבר נשוי 60 שנה, והוא יכול להגיד לכולם שאם יש לך קשרים טובים עם הסוער, אתה עובר את זה בשלום. מה שנוגע אלינו, רבותיי, יוצא שעצם המצה הזאת, מה נועדה? היא נועדה לסמן נישואים. שוברים את המצה זה חטא העגל. אומר הספר אגדת הלקח והליבוב, לכן שוברים את זה בדלת ובב. למה דלת ובב? כי הגמרא אומרת שנישואים זה בחינה של תו לן למי תו תן דו, מלמי תו ארמלו. זאת אומרת שנישואים אנחנו בדו. באותו רגע ששוברים את המסע, אז הדו מתפרק. לכן עושים את זה דלת ובב, כדי לסיים את הפירוק של הדו. עד עכשיו היינו ביחד, עכשיו נפרדים. אז לכן צריך לפרק אותה בדלת ובב. הלכתי לחפש את המקור של הקף החיים. המקור שלו זה כתבי הארי. הוא בכלל לא אומר לשבור איזה דלת ובב. בכלל לא. ויכוון בדעתו בשעה שבירת המצה לחלק אותה דלת ובב. הוא לא כותב לחלק את דלת ובב. יכוון במחשבתו, זה הכל במחשבה שלך. אני פירקתי אותה ל-38 אותיות. במחשבה הוא אומר, תחפש את המקור. במקור אומר, יכוון במחשבתו, זה הכל במחשבה שלך, שאתה חוצה את זה, תכוון דלת ובב, זה הכל מחשבה. אומר הלקר והליבוב, למה? כיוון שהנישואים זה חיבור של הדו, של הדלת והוו. תב לה למי תב תנדו, אבל ברגע שנפרדים, אז מתפרק הדו, אז לכן עושים את זה בנפרד. אם ככה רבותיי, למדנו מה היסוד הזה של החצייה של המצה, ומה המושג הזה של הנישואים שמונח באכילת המצה. מה דעת הזקנים מבעלי התוספות? ואומר שחציית המצה לשניים, זכר לקריאת ים סוף. קריאת ים סוף. לוקחים את המצה, חוצים אותה לשתיים, כי הקדוש ברוך הוא בקע לנו את הים. כאן אני לא כל כך מבין, אם זה זכר לקריאת ים סוף, אז למה צריכים את העליונה או את התחתונה? או העליונה או התחתונה, ודאי לא האמצעית. למה? כי קריאת ים סוף בא או בזכותו של אברהם או בזכותו של יעקב. ודאי ליצחק אבינו אין שום קשר לעניין הזה. למה? כי כתוב בחז"ל, בשכר ויבקע הצעולה, אמר הקדוש ברוך הוא, אתה בקעת הצעולה, חייך מה אני נותן לבניך? ויבקעו המים. זאת אומרת, מה שזכו לבקיעת המים בזכות ויבקע הצעולה. אז זה בא בזכות זה. או תאמר בזכותו של יעקב. למה יעקב? כתוב, וירא ישראל את היד הגדולה, אומר חז"ל, ישראל, היינו ישראל סבא. אז זה בא בזכותו של יעקב אבינו. מה קשור יעקב אבינו לעניין? בגלל יוסף הצדיק. הים ראה וינוס, מפני ארונו של נס. הוא ראה את הארון של יוסף וברח. למה הים ברח בגלל ארונו של נס? מה הוא מפחד? אז כתוב, הים ראה וינוס, ירדן סוב לאחור, מפני ארונו של נס. למה? כתוב ברמחל, מופיע בשערי קדושה, שאדם מורכב מארבעה יסודות. יסוד המים, ממנו התאוות לנשים ולגזל. כך אומר, יסוד המים. ממנו התאוות, ממרי שבן אדם יש לו תאוות מוגברות של גזל והריות, יש לו עודף מים.
איפה אנחנו רואים? בדור המבול. מה היה בדור המבול? כי השחית כל בשר את דרכו על הארץ, הריות, כי מלא הארץ חמאס, גזל. מה עשה להם הקדוש ברוך הוא בעונש? הציף אותם במים. מים, כשהוא יורד במידה, המידה זה דבר הכי מבורך בעולם. זה גשם. כשיש לך הצפה של מים, מה זה? מבול. אז לכן הביא אותם במבול. ברגע שיוסף בא לניסיון, אם הוא בא לניסיון והגיע לניסיון של הריות וברח ממנו, אז מה הוא? ברח מהמים. הוא ברח מהניסיון של המים. ברגע שהוא הגיע לים, הים ברח. ראיתי בספר בית אפרים, הוא כותב סיבה אחרת לגמרי. כתוב, אומר, מה אתה צריך זכויות? כתוב בזכותו של אברהם, מה אתה צריך זכויות? כתוב, וישב הים לפנות בוקר לאיתנו, אומרים לך, אל תקריא לאיתנו, אלא לתנאו. תנאי, תנאי הקדוש ברוך הוא מעשה בראשית, שהיא בקע. אז מה אתה צריך את כל הזה? כתוב בתנאי, הקדוש ברוך הוא איתה תנאי מעשה בראשית, מה אתה צריך תנאים? אומר הספר בית אפרים, רעיון נפלא ביותר. אומר, כתוב, שהים ידע שיש לו תנאי, אבל הים אומר, אבל יוסף יתנה איתם תנאי. מה הוא יתנה איתם תנאי? שברגע שהם יוצאים ממצרים, שיקחו את הארון שלו. אמר הים, אם עם ישראל יקיימו את התנאי של יוסף להוציא אותו, גם אני אקבל את התנאי של הקדוש ברוך הוא להיבקע. אבל אם הם יגיעו בלי הארון, אני אגיד להם, למה שאני אבקע? הוא יתנה אתכם תנאי, הבטחתם לו, קיימתם את התנאי. אם אתם לא קיימתם, גם אני לא קיימתי. אומר הים רע, כשורה שהביאו את הארון, אומר, הם קיימו את התנאי, אז גם הים רע וינוס. בא הגאון מווילנה, ושואל שאלה מאוד יפה. מי אמר לך שבגלל הארון של יוסף הים ברח? הים רע ואינוס, מי אמר לך? אומר הגאון מווילנה, בגלל הירדן תיסוב לאחור. קח את הירדן אחורה ותראה למה הים ברח. אז בוא ניקח את הירדן אחורה. אתה לוקח את ההי אחורה, איזה עוד בא? דלת. כמה זה דלת? ארבע. אתה לוקח את היוד אחורה? תת. כמה זה תת? תשע. תשע וארבע? 13. אתה לוקח את הריש אחורה? קוף, כמה זה? 100, 113. אתה לוקח את הדלת אחורה? ג' זה 116. אתה לוקח את הנון אחורה? מ', 40. ביחד? 156. כמה זה 156? יוסף בגימטריה, 156. אומר הגאון מווילנה, הים ראה וינוס, מפני מה נס ארונו של יוסף? מי אמר לך? תיקח את הירדן, תסוב אחורה, קח את הירדן אחורה, ויש לך את המילה של יוסף, ואז תדע שהוא נמצא שם. יוצא שבזכותו של יוסף, רבותיי, יוסף ברח בזכות מי הוא ברח? בגלל אבא שלו. מפני אלוקה יעקב, דמות אביו נתגלתה לו בחלום. אז מפני מה? מפני יעקב. אז לא תיקח את המצה העליונה, או את המצה התחתונה. למה דווקא לקחת את המצה האמצעית? מה יש במצה האמצעית? המצה האמצעית שייכת ליצחק אבינו. מה מונח בזה? מה התשובה? התשובה כתובה בראש. הראש על התורה כותב רעיון, מופיע בסוף פרשת שמות. כותב הראש בלשון הזו. מה? חצי עליי, חצי עליי. זה לא ראש, זה גמרא. זה גמרא, מסכת שבת, דף פיתת, פלגה עליי, פלגה לך. אמת ויציב. אני רוצה לקחת את הראש על התורה, הראש הזה פותח לנו פתח בכל הבנת העניין. כתוב בראש, קטע אחרון פרשת שמות. בשעה שעם ישראל צעק לפני הקדוש ברוך הוא, בתל שבתם אל האלוקים מן העבודה, האבות הקדושים שמעו את הצעקות של עם ישראל, וכתוב בחז"ל, כאשר עם ישראל סובל, האבות שומעים את זה. ועם ישראל צעק, ואבות שמעו, ובאו לפני כיסא הכבוד, וביקשו מהקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, לא ייתכן שעם ישראל ככה יסבול. בבקשה, תוריד מהשעבוד. אמר הקדוש ברוך הוא, כל מי שנותן לי אות בשמו, אני מוריד מהשעבוד. בא אברהם, אמר, כמו שם, קראו לי אברהם, אתה רוצה, תוריד את ההי. קראו לי אברהם, אמר לו, לא, אברהם יש שמך, אין לי מה להוריד. בא יעקב, אמר, ריבונו של עולם, קח את כל יעקב, תשאיר אותי רק שם אחד. אמר, תראי, יעקב ישראל, אחד. אף אחד מהאבות אין לו שתי שמות. אחד. כך יעקב, תוריד להם 182, אמר הקדוש ברוך הוא, אמרתי אות. תוריד אות אחת, יש לך אות להוריד? בבקשה, אין לך אות להוריד, אז לא. מה יצחק אבינו אמר ריבונו של עולם? אתה יודע איך אבא קרא לי בברית? קרא לי יצחק בסין, יצחק ושבועתו ליצחק. מופיע בסוג בדברי הימים, עשו בתהילים קופי, יצחק בסין. אמר לו, תחליף את הסין בצדיק. זה יופי, סין זה 300, צדיק, 90. מה הפער? 210. אמר הקדוש ברוך הוא ליצחק אבינו, בזכותך אני מוציא את עם ישראל ממצרים ב-210 שנים. יוצא שכל מה שיצאנו בחצי הזמן, בזכותו של מי? יצחק אבינו. לוקחים את המצה האמצעית של יצחק אבינו, וחוצים אותה לשתיים, אבל לא שתיים, חתיכה יותר גדולה, 210. שמים לאפיקומן, ואת הקטנה מטמינים לאכילת מצה. איך קוראים לקטנה שנשארה, איך קוראים לה? לחם עוני. כמה זה לחם עוני בגימטריה? לחם זה 78, ועוני בגימטריה כמה? 130, עין 70, 10, נון,
ל-50, ויוד זה 10, כמה זה ביחד? 130, 130 ועוד 78, 208, מה הגימטריה של יצחק? 208, פירוש הדבר שגם הלחם עוני שנשאר וגם האפיקומן, הכל קשור ליצחק אבינו, למה? כי בזכותו יצאנו בחצי הזה. חסר 2, ליצחק. למה חסר 2? יצחק על 208. כן. צריך להגיע ל-210. למה 210? 208, לחם זה 78. כן, אבל עניין ירדו. אתה חסר 2? אני לא צריך חסר 2. צריך ביצחק. ביצחק. ביצחק, 210. אז זה נקרא עם הכולל. טוב. רבותיי, אם אלה הדברים, יוסף שחטיית המצה נעשה לצורך מה, זה מסמל לנו את יצחק אבינו. אם ככה רבותיי, אני רוצה לומר יסוד לא כתוב, תרצו תקבלו, לא תרצו לא תקבלו, אבל אני חושב שהרעיון הוא יפה. אני מתאר לעצמי שפה תושבי המושב הצדיקים האלה בן זכאי לא קוראים ספרי שטויות. אם יש כבר ספרים, ברוך השם יש לנו המון ספרים ודברים קדושים, אבל הדור שלנו דור חלש מאוד, אנשים אוהבים קצת לנוח, אז הדור שלנו הוכשרו בכל מיני סופרים חרדים שהוציאו היום ספרים. אתה קורא ברוך השם, קורא הכביש וחושך בעלתה ו... והקושי שמאחורי הסמבה וכל מיני, אתה קורא כל מיני סיפורים, 800 עמודים, כריכה רכה, מוכרים לך את זה ב-60-70 שקל במבצע, שני ספרים ב-100, כל מיני שטויות במיס עגבניות, מכל מיני דמיונות של סופרים שבלילה חלמו חלומות והחליטו להוציא את זה על הכתב, והציבור החרדי סובל מזה, מכל החלומות והזיות שלהם. אתה קורא ספר כזה ובקריכה מאחורה למשל כתוב ככה, סיפורו של יוסי. יוסי ילד שגדל בבית של הורים אומללים, וגדל בתור הומלס וישן בחדרי מדרגות ואכל מפחי האשפה וניזון מזה והתקלח בבתי מרחץ וסיפורו, ובסוף נהיה טייקון. אתה רוצה לדעת איך הוא נהיה טייקון? תקרא ב-780 עמודים שלפניך ותדע איך נהיה טייקון. זה פחות או יותר הספר. יופי, הוא כתב לי דברים יפים, מצפה את זה. בינתיים מי שנהיה טייקון זה זה שמוכר את זה. חוץ מזה, אף אחד לא נהיה טייקון, אף אחד לא היה טייקון, זה הכל פנטזיות שבמקום ללכת לפסיכיאטר, עולים את זה על הכתב. לא. למה אני מביא את כל זה? כיוון שככה נהוג, בכל הספרים מאחורה יש לך תיאור מה הולך להיות בספר הזה. להבדיל בין הקודש ובין החול, בין הטמא ובין הטהור. בעל ההגדה אמר, רבותיי, אני רוצה לספר לך מה אתה הולך לעבור הלילה. מה אתה הולך לעבור? הלילה הזה, זה לילה שאתה הולך לעבור, קדש יש לך כל שבת, אורחץ יש לך כל שבת. לפני שאתה הולך להגיד מגיד, מגיד אתה הולך לספר עכשיו 5 שעות סיפור יציאת מצרים. אני רוצה לתת לך תקציר, מה הולך להיות הלילה. קרפס יחץ, זה הלילה. זה הלילה הזה, קרפס יחץ. עכשיו אתה רוצה לקרוא את הסיפור, מגיד. תתחיל עכשיו 5 שעות, יש לך את הסיפור. מה הסיפור? הכל מתחיל מקרפס. מה זה קרפס? אז כולם יודעים להגיד ראשי תיבות, קרפס סמך פרך. אתם רוצים, ראיתי ספר אחד כותב, קרפס ראשי תיבות, כל סוס רכב פרו. אתם רוצים, גם זה טוב. כותב רבנו מנוח על הרמב״ם, קרפס ראשי תיבות, זה לא ראשי תיבות, זה סוג של בד. בד. איפה? חור קרפס ותכלת לפני חודש, מגילת אסתר, סוג של בד. לכן לא קוראים לזה לא תפוח אדמה ולא סלרי ולא צנון ולא תות שדה, קוראים לזה קרפס. למה? זה סוג של בד. איזה סוג של בד? כותב, זה בד שעשוי מפסים, קרפסים, בגד שעשוי מפסים. כל הלילה הזה התחיל ממה? יוסף הצדיק. לקחו את הבגד שלו ועשה לו אבא שלו קטונת פסים, לקחו את הבגד הזה וטבלו את זה בתוך דם והביאו לאבא שלו, מזה התחיל כל הלילה. אומרת הגמרא לעולם, אל יעדיף אדם בן בן הבנים, גמרא שבת הפיוד. למה? שבגלל שתי סלעים מילת שנתן לעקוב ליוסף, התגלגל הדבר וידוע אבותינו למצרים. הסיבה שירדנו למצרים, ממה התחיל? מהקטונת פסים הזאת. זה סיבת כל הגלגול. אז לוקחים קרפס, לוקחים תפוח אדמה או סלרים, מטבילים במי מלח וסוחבים איזה 3 שעות בפה את טעם הלוח. למה? בגלל שיעקב בכה ויבכותו אביו, כדי לזכור את מה שעשו, לכן אנחנו לוקחים כרפס וטובלים במי מלח. אומר הרב ליימן בהגדה של פסח שלו, אתה מתחיל, הרמי עובד אבי והערב מצרימה. מי זה הרמי עובד אבי? מי זה? לבן, ביקש לבן לעקור את הכל, מה הוא רוצה? אומר הרב ליימן רעיון כביר, אתמול ראיתי אותו. אומר הרב ליימן, אילו לבן לא היה מכניס לחופה את לאה, אלא את רחל, אז מי היה הבכור? יוסף. ואם היה יוסף הבכור, היה מותר לתת לו קטונת פסים. למה?
כי תמיד אפשר להעדיף בכור על פני בנים אחרים. מה שכתוב לעולם, מה להעדיף אדם בין הבנים? זה בין 3-4, אבל הבכור מגיע לו, על פי תורה הוא בכור, אז מגיע לו. הלך לבן והחליף ושם במקומו את לאה, אז מי נהיה בכור? ראובן. אז באותו רגע שהוא נתן לי יוסף, אז כינו בו, אז הכל התחיל ממה? מהרמי עובד אבי, מזה זה התחיל, אז הכל הקרפס מתחיל מזה. איך זה נגמר? זה נגמר ביחס. מה יחס? לוקחים מצה, חוצים אותה לשתיים. היינו אמורים להיות שם 400 שנה. יצאנו מתי? 210. למה 210? כי יצחק אבינו נתן מאות שלו במקום שין, נתן לנו צדיק, ויצאנו ב-210 שנים. עובר בעל אגדה, מתחילים בשין, מתחילים בקרפס, ומסיימים ביחס. אתה רוצה לקרוא את כל הסיפור? איך הכל התחיל? תתחיל מגיד, 5 שעות תספר סיפור, ויש לך את כל הסיפור בשלמותו. זה המטרה של בעל האגדה, וזה הסוד שתמו לנו. רבותיי, 3 המצות על השולחן, הראשונה מסמלת נישואים. העגול סמל לנישואים. האמצעית מסמלת את שבירת הנישואים, זה חטא העגל. השלישית היא שוב פעם שלמה. היא מסמלת את בניין הבית השלישי, שכולנו מחכים כי הבית הזה יהיה שלם, אף פעם לא יישבר. למה? כי הבית הראשון הוא הר כנגד אברהם אבינו נשבר, הבית השני שדה נשבר, הבית השלישי מכוון כנגד יעקב אבינו. ויבן לו בית ולמקנה הוא עשה סוכות, הבית הזה יהיה קיים לנצח, והיא רצון שמהחג הזה ישפיע הקדוש ברוך הוא עלינו השפעות גדולות, שנזכה כולנו לבניין בית הבחירה במרב ימינו, אמן ואמן. ואתה, תהיה צדיק.